מאיר בן הרוש ואני מביאים את התמונות, בואו נראה. בוא לפה! בוא לפה! בוא לפה! גם, דבר. ממש עכשיו מתבצע לעברנו גם ירי של צלפים, בדיוק ברגע שהחקלאים מנסים למשוך את הטרקטור שנתקע. אותו טרקטור שלעברו בוצע ירי מוקדם יותר, וממנו גם מן הירי הזה נפגע המתנדב מקיבוץ עין השלושה. יד האוזן שלי. יד האוזן שלי. אוי, צלפים. וואי, פצמר. פצמר עלינו, אחי. בוא למטה, בוא. בוא. אוי, פצמר. זה כבר היה קסם. לא, עכשיו היה קסם. רואים, רד פנימה. יעקב, רד פנימה. רדו למטה. רד למטה, פבלו. שהם יודעים איפה אנחנו. שואו. איזה פגע בעץ פה פה מעליי. ראית? בעץ מעליי. וואי. בוא נראה, בעלי מעליי. זה קרוב, רק שהם לא הגיעו. שואו. עוד מעט פה מרגמה. אנחנו יורים עלינו, אנחנו פה באמצע, הצבא הבטיח. איפה אתם? איפה אתם, חיים? חיים! בסדר. חיים, מן העולם יורים עלינו פה מכל הכיוונים אחרי שהבטיחו שאין צבא ויש הכל. איפה אתם? איפה הם? יורים עלינו, חיים! חיים, יורים עלינו! חיים, יורים על העצים, אנחנו פה פוגעים בנו כמעט! נו, בואו, שלחו את הצבא לפה! זה המדינה! אין לנו לאן לברוח עכשיו, אתה לא יכול לברוח לאף מקום, לאן תברח? אתה לא יכול לזוז מפה. אנחנו שוכבים, אבל יורים עלינו! כדורים פוגעים פה בעצים מעלינו. כן, הם יודעים שאנחנו פה, מטר מעלינו פוגעים כדורים בעצים פה, בתוך הוואדי.